רציתי להיות בעזה ולהילחם בעזה כמו שהייתי לוחם כל השנים בגיל הנכון. ואני החלטתי שאני אבוא לעזור איפה שהכי, הכי, הכי, האזור הכי מוכה, וזה עוטף עזה. אני בני, בני זית, בן 68, אנחנו מגדלים כבשים ועיזים כבר 43 שנה באלון הגליל, מאז ההקמה ב-1980. המרחק לא הרתיע אותי, והתחלתי להגיע לפה. אני התחברתי לשומר החדש, ביקשתי את הסיוע שלהם, אמרתי להם שאני מחובר לחבר'ה שלי, בוגרי סיירת גולני, ויש לנו יכולות, אנחנו יודעים לבנות, אנחנו יודעים לרתך, אנחנו יודעים לעשות דברים שקשורים להשקיה. ובעצם מאז אנחנו באמצעות המנגנון שלהם, אנחנו בעצם נמצאים פה לפחות 4 ימים בשבוע, בעיקר בעוטף הדרומי. בערי התחלנו רק בשבוע האחרון, שבוע וחצי האחרון, כי היה פה קשה להיכנס לאזור בגלל מגבלות צבאיות. מה שאנחנו עושים בבארי זה בעצם נרתמים לרישות של ההשקיה של כל שטחי תפוחי אדמה שצריכים להיזרע ממש בימים אלה. אנחנו מפזרים את ההמטרה בשטח, מדובר על מאות דונמים. האזור הזה הפתיע אותי בעוצמה החקלאית שלו, מדובר פה על אזור שאין כדוגמתו בארץ. ובעצם החקלאים פה נשארו במצב שהם גם לא מסוגלים לקטוף את כל התוצרת שכבר צריך לקטוף אותה, וגם לא מסוגלים להיכנס להכין את השטחים לשתילה הבאה. היה במושב דקל אצל חקלאי, עונה נגמרה והיה צריך לפנות את החממה כדי להכין אותה עכשיו מיידית לשתילה חדשה. זו עבודה מאוד קשה, זו עבודה פיזית. ואני אמרתי לו, תראה שאנחנו יכולים, עשינו שם עבודה אדירה. ואחרי שעשינו את זה, חזרנו לשם אחרי שבועיים עוד פעם, ראיתי שהייתה התקדמות אדירה, ואז אמר לי החקלאי, רק בזכותך אני הבנתי שאני יכול לעשות את זה ואני רוצה לעשות את זה. בעצם הרגשתי שנתתי בו בחזרת התקווה להמשיך להתגלגל הלאה. בכל מקום כזה אנחנו מרגישים, אני מרגיש את התסכול ואת הרצון להציל את כל מה שאפשר כדי להרגיש שהחמאס לא ינצח אותנו, גם בקטע של החקלאות לא בשום דבר. אנחנו נעשה הכל כדי להציל את החקלאות פה וכדי שהיא תשגשג.